שלום, אנחנו בעוד פרק של פרפסי עם זיו ודניאל. אני זיו וזה דניאל. שלום. ואנחנו ממשיכים מפרק קודם. טוב דניאל, יאללה בוא, על הבוקר. איך תפסיק לך תביא אבנים, צריך אני אבנים. אבנים ואתה תלך להביא את כבשות. הכבשות. לא, וגם קינסטון צריך. אז אין, אני לא אמצא אותם עכשיו. אני מרביץ להם עם הקוש, לא אכפת לי. הנה, ירוק, דניאל, שתי ירוקים. קח אותם, אנחנו חייבים אותם. אין לי הם עוזרים. חרב. הם גדולים. בסדר, הם התפצלו, הם יהרגו אותי. הם לא הורגים. יש. כמה קיבלת? המון. יואו, כמה הם מלא. הם לא מפסיקים להיות. הם באים אליי. החרות האלה. צריך עזרה? מתתי! עם הדברים? מה? עם הדברים? כן. איפה הם? חכה, אני אבוא הביתה. כי לא היה לי חיים, אמרתי לך שהם הורגים. איפה הם? תגיד לי איפה זה בדיוק. חכה. הנה, אני רואה אותם, אני אלך להרוג אותם. תהרוג, כל הזה בפנים. שנייה. במים? כן, אספתי מלא כאלה. הנה, פה יש כבשות. תהרוג אותם, אני אעשה בינתיים את ה... אני אבדוק, זה במים שם ליד? ליד האנשים האלה? תחפש אותם, תחפש. לא מצאתי אחד קופץ לו. מה? אבל לקחת את כל האלה? לא ראיתי. מה, הם במים, הם בתוך המים. הם תוקפים אותי, חכה. כמה לב יש לך? וואי, מלא. נכון, אבל אמרתי לך, הם קשים כאלה, החרות האלה. קטנים כאלה, קקות כאלה. אתה רואה אותם ברגע. כן, אני יודע. הגדולים לא הורגים אותם ככה. אוף, לא הייתי צריך. כבשה טובה. 11, וואו. נו, אז לקחת את שלי, נכון? לא לקחתי את שלך. מה, אז גם לי היה משהו כזה. טוב, דניאל, בינתיים יש לנו 2 מיטות. כן? יש לך 6? יש לי 4 ועוד 2 בתיבה. אוקיי, יש לי 14 כאלה. אני אקח עוד צמר, לא יודע מה נעשה איתו. לא חפרתי אבנים בינתיים. טוב. 12. חכה, מה המיקום של הבית? 233? לא, 200... שנייה, אני לא יודע, אני לא בבית. כן, 233. ומינוס... לא. מינוס 88. כן, בדיוק. להביא חול? צריך חול? חול, יאללה, תביא, נעשה חלונות. שיהיה קצת אור, ואז נוכל לחסום. מצאת פחם? לא, פחם לא. לקחת את המקוש שלי משם? לא לקחתי מקוש, לקחתי את המקוש שלי, הכנתי 2. איכשהו מצאתי תרנגולת. תביא, זה בשביל האוכל. לקחתי לה את הביצה גם. איכשהו, מה אמרת? כלבה היא בורחת. כן, היא נראה. איכשהו, תמיד את הדברים שלי אתה לא מוצא. לא, את הדברים שלי אתה מוצא? מה? טוב, אז את הדברים שלי אתה מוצא? שלך הם כן? למה לא? איזה דברים? נכון, שלך. טוב, שמתי את החול, את האבנים ואת הגוגולים האלה. את הירוקים האלה. נו, בתיבה. רפש קוראים לזה, רפש. כדור רפש, כן, נו. לא, אני צריך ללכת לשם. לא, טוב, לא, לא. תחזור אבנים בינתיים. אני חוזר הביתה. וואי. אני ב-34. וואי, אני רק עולה, איזה מטומטם אני. הסתכלתי על... וואי, שזה הגובה. לא מצאתי, לא מצאתי גברת. אני לא... אוי. שתוק. מה יש לעשות? בואנה. רגע, בנית את המיטות? לא, אני בדרך הביתה. אתה כל הזמן איכשהו אני מת, אני! מתת? כן. נכון, עם הכדורי רפש. החרות האלה, היה לי חצי לב, מה נראה להם? שרחמו קצת. כל האלה באים אליי ככה. מה הם חושבים שאני? סופרמן. כן, חושבים אני יכול ללכת על כמה ביחד. עוד תפוח. תביא. אני עדיין לא בבית. וואי, העץ הזה טוב, קטלני העץ נדמה לי פה. איזה עצים? הבאת אבנים? כן, הרבה עכשיו. אני חייב. הנה, נראה אותך. מה המצב, אנשים? התלהבת?
כן, הוא מעצבן אותי. מי? מי? סטלה גיימר. כן, הוא חופר. מה, מצב אנשים? ככה. אבל הוא סבבה, מה, לא? לא, כן, בסדר. איפה הבית? הנה. הוא משחק לבד, לא? במה? במיינקראפט. לא. כך. למה לא מצליח לקפוץ? אוי, הנה. אופס. הבאת אבנים, נו. לא, אל תיקח לי את זה, זה שלי. הבאת אבנים? כן, תביא לי את המקוש. אז תעוף מפה. תביא את המקוש. לקחת את האבנים, זוז. תביא את המקוש אז. חכה, קח. החלפות. צא החוצה, יאללה. נו מה, אתה דפוק? תעוף מפה. יופי, הבאת המון אבנים. יש גם לך תביא בתוך עוד. התיבה. יש גם בתוך התיבה, אל תעצבן. אז איך תביא עצים? שים, אני צריך אבל איזה. תכין לך. וואי, זה לגים, למה אתה נתקע בי? לא יודע, יש קצת לגים. שרת של טמבלים. כן. וואי. יש לך מקוש? יש לך מקוש? כן, נביא לך? כן. הוא חצי הרוס אבל בסדר. עוד שנייה הוא מת. קח. מת. מקוש מת. איפה אתה? מקוש זה דומם. קח, הנה. קח אותו. טוב. איזה כיף לראות החיים שלי כזה מלאים. במקום חצי למחורבן. לך תחפש עוד רפש וקיליסטונים ומתחיל להיות לילה. צריך לבנות הבית. דניאל. שנייה. אין דבר כזה שנייה. שנייה? אני אתן לך חרבות, יא מטומטם. ואיך מכינים גרזן? שכחתי. איך שזה נראה. לא זוכר איך זה נראה. גרזן, איך נראה גרזן? אוי, זה מקוש, זה לא גרזן. הנה גרזן. לא. איך מכינים, נו? אתה דפוק? לא, אני רוצה להבין, אתה דפוק? תשתוק. הבאת חול? כן. שים אותו בתיבה. הנה גרזן. אתה צריך פחם. טוב, ויש לי כמה דברים להביא לך. קח. קח. שנייה! קח וזה. חרב יש לך עצים? ומקוש. לא. למה? אני אמרתי לך להביא עצים, נכון? אני הלכתי אבל להכין. יש כדור רפש. אל תיגע. צריך פחם. בסדר, עוד מעט. בוא נהיה חישון ואז הסוף אין לי כוח לי להכין גם. למה לא יכול לישון? הנה. יאללה, סגור את הדלת. שנייה, אני צריך איזה... בוא נצלם אותך. אז תאונה, דקה. לא, תסגור, אין לי כוח, אני עייף. שנייה. תישן, יאללה, ישנת. טבע. מה טבע? לא, מקודם. יאללה. טוב, יש לי עצים, אני דקה, אני אביא לך. יש לי 21, קח. תביא. נו. כאלה יש לך. אבנית אתה צריך? אבנים, שים בתיבה. טוב. גם מקלות אני אשים בתיבה. תקשיב. צריך להביא פחם. בוא, עכשיו אני מוצאים יודע. פחם. יש קיליסטונים בחוץ. כן? תהרוג אותם. לא, אולי דפוק. כי עכשיו אחרי לילה כבר. אולי גם זומבים. אולי. הם לא יצאו אבל, זה הבעיה. אז לא בטוח שהם יהיו כאילו. חשבתי שאתה זומבי. כן, חודו. אני לא כמו זומבי, אתה נראה כמו זומבי. אתה נראה כמו זומבי. לא. כן. אתה נראה כמו זומבי זיו. אני? אני כן, עם אבל- הסקין שלי יפה, מה אתה לא רואה אותי? סקין שם מכוער. הסקין שלך מכוער, תגיד תודה שקיבלת אותו בכלל. למה זה הסרבר שלי? שתוק. מה שטוק? טוב. מה זה הדבר הזה? בוא תראה. הנה זה הרפש. תהרוג אותו. זה רפש? כן, זה גדול, הוא מתפצל למלא. בוא תעזור לי. כן, לא הבנתי, פשוט הוא היה מוזר כזה על נו, המים. תן לו. עכשיו מתפצלים מלא, נו. תהרוג אותו. תעזור לי. אני בא. הנה, המון רפש יש פה. דניאל, הם ברצפה. הם הורגים אותי, הרגו אותי. אז תחזור. תיקח את הדברים שלי. חזרתי מהמקום. כי עשיתי מיטה, יא דפוק. זה כיף זה. הנה הגרזן שלך. את החרב. והנה המקוש שלך. יש פה עוד אחד נראה לי.
הרגתי אותו. איפה אתה? אני איפה שהרפש היה. אני לא זוכר איפה זה. אז אתה דביל, אין לך מוח. יש לך מוח של דג. תוך 3 שניות אתה שוכח. לא, אני זוכר. לקחתי את הדברים שלך. תביא. לא, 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 לא. בואי. לא לקחת הכל. מה? לא לקחת הכל. בסדר, זה התפזר. לקחתי איפה שזה היה. בוא, יאללה, תביא. אתה רוצה את הדברים שלך? בוא תפוס כן. אותי. בוא, נו. בוא תפוס אותי. אני ארביץ לך זיו. בוא. אני אתן לך מכה. איך? תביא. זיו, די. אני אלך ככה. אין לך עם מה להרביץ לי. סתם, תביא. סתם, אני בא אליך. אני מאחורי הבית. איימת? אתה מנסה תחזור הביתה. נו, תביא. בוא הביתה. הנה אתה. אני שם את כל השאר בתיבה. תביא. אני שם את כל השאר בתיבה. טוב, גם כדורי רפש לקחת? הכל. איך תביא אבנים? תביא את המקו שלי? כך. ותקשיב, תביא גם פחם, ברזל, הכל. אני אנסה. יכין תנור בינתיים. אני חפרתי, התחלתי לחפור, לא חפרתי במערה. עם פיר. מה זה נושא חם? מה עשית? מה? עשית מה עשיתי? תנור? כן. בגלל זה היה את זה. מה היה? נושא חם. מה? ככה כתוב בצ'אט, מה אתה רוצה ממני? בסדר. זה פחם? לא. לא רואים פה כלום. תביא גם עצים, יש לך גרזן? לא. יש לי ביצה, זה טוב, ונוצה. הנה ברזל. התיבה מתפוצצת עוד שנייה. מתפוצצת ממקום, לא מתפוצצת, אתה יודע. בוא נוריד את העצים הללו. אני אומר לך, אני בניתי מטוס. וצופים יקרים שלנו, אל תשכחו להירשם לערוץ. קוראים לערוץ פרפסי. פרפסי. כך קוראים לנו. ותעשו לייקים. ספרו לכל החברים שלכם, לא סתם. ואם אתם רוצים גם לשחק בסרבר ביתי, תכתבו, ניתן לכם קישורים להכל. נסביר לכם איך להוריד. תשלחו לנו בקשה בסקייפ, ניתן לכם קישורים גם בסקייפ. ואז תדברו איתנו, נעשה לכם גם סרבר ביתי. יאללה, זיו. 5 ברזל? יש לי 5 ברזל. אבל אין פחם, תביא פחם. פחם. תביא גם אבנים, זוז. מגדיל את הבית שיהיה גדול. גדול מאוד. אין מקום כבר בזה, בתיבה. אז תכין עוד אחת. צריך זה. אין עצים, תביא עצים. כן. יש לי עצים, אבל אני משתמש בהם. אני צריך גרזן. הנה גרזן. אני צריך את הגרזן הברזל אבל. אבן, תביא אותה. למה? כי העץ מעפה. טוב, אני אשתשבץ. לא אכפת לי, גם אחלה עץ. דווקא שאנחנו ליד זאבים אין לי קליסטונים. כן, איזה חרא? מה אתה עושה? הנה זומבי מאחוריך, דניאל. זומבי נשרף. מת. ניקח את הבשר שלה. שתי בשר. הוא נתן? כן, 2. טוב, אני צריך אבנים, טמבל. רגע, אם אני מפיל את הצמחים האלה, נופל תפוחים? מה? איך נופל תפוחים? תוריד רק את העץ, העץ יתחיל ליפול, אתה לא מבין? הפלתי את העץ. תפוצץ לי המקוש, אבל יש לי עוד אחד. כמה עצים יש לך? 20, אני בזה. נעשה אחד חדש. נעשה תיבה. תיזהר לו למות עכשיו, כי פירקתי את המיטות. זוז, טוב. זוז. איפה לשים את התיבה? ליד זאתי? חכה. צריך להזיז את כל התיבה, יש שם מלא דברים. וואו. טוב, איפה שמים? חכה רגע. אני אסדר פה את הרצפה. אוקיי.
יש לי תיבה, נחבר אותה, נעשה את הגדולה. שים אותה איפשהו. טוב, איפה אתה שם? שים פה שתי תיבות, פה. איפה? כן. פה? אה? כאן? הנה, כן. שים לידה, פה. יאללה, פזר הכל. אוקיי. מהומה, מהומה. תשיג פחם. מגדיל את הבית. טוב. יש המון ברזל, המון. תנור, איפה אני אשים אותו? התנור, שנייה, קח את השולחן עבודה. תשים אותו כזה אחד ליד השני, ליד ה... זה, כן. כן. רגע, גזר, תשכח, שים את הגזר. שים אותו אתה, בוא'נה. שמתי אותו. בסדר, יאללה, הלכתי לחצוב קצת. יש פה אבנים, אבנים! לחפור מערה חדשה או... כן, כן, תביא המון פחם, אין פחם, אתה לא מבין? מה אתה עושה בינתיים? ותוריד את העצים, אני בונה את הבית. תוריד את כל העצים ליד הבית. אני אוריד אותם, אני אוריד אותם. שמעתי זומבי. מה אתה מפחד? דניאל, מפחד מזומבים. איזה רמה הגענו. איזה רמה הגעת, דניאל. אני מפחד מזומבים. כן, אתה מפחד מזומבים. נכון, ברור. כשלא עוזרים, אז אפשר לפחד. אבל כשעוזרים... מה זה המשפט המטומטם הזה? כי אם אתה עוזר לי, אז אני לא אפחד. אתה מבין? לא. אז אתה מטומטם פה, לא אני. נכון. אני מטומטם. חשבת שאתה לא מטומטם. איזה רמה הגעת שאתה חושב שאתה לא מטומטם? מדבר זיו הגאון. כן, כן. אני גאון. עוד ברזל. אני חושב שהצופים כבר הבינו את זה שאני גאון, אבל אתה מטומטם. היי. מתי תתבגר כבר, דניאל? כן, זיו, כן. לא, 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 לא. בוא נחם לי. אוי, חם, חם, דניאל. יש לי עוד 4 ברזל, ויש לי 25. כן? 26. כן? זה 26 אבנים. שבא. אכפת לי. ליד הבית. תפתח את הדלת. מה זה? מה עשית על הדלת? זה דפוק. מה עשית על הדלת? אני משפץ בית. צמצם. שתיל שדר. נגמר העצים. יש עצים פה. לא, לא יש סיכוי שיש שם מימון זיו. בסדר. יש לך, דניאל, יש לך עצים? לא. טוב, נראה לי בתיבה. מתחיל להיות חושך. יאללה, מהר תכין דלת. לא דלת. הורגים אותה. בסדר, צריך לפתוח אותם. את מי הורגים? למה להרוג? למה? את הזומבים. לא רוצה להרוג אותם, לא רוצה. לא רוצה. הנה, פה העץ. לא. יורים בי! זה הקיסטון! יאללה, תהרוג אותו. דניאל, הוא לא יורה. יורה בי. איפה הוא? הם יורים החרות האלה. איפה הם? לא יודע, ראיתי מישהו יורה בי. אני שומע. ירו בך עוד אחד. יש לך חץ בראש. בסדר. דניאל, אתה מרביץ לי? לא. איפה הוא? הם יורים בי, זוז! איפה הם? לא יורים בי, כי אין לנו אוכל אולי. לא, לי יש אוכל מלא. אז זוז, אני חייב לאכול. אוכל. להביא לך אוכל? לא, אני אוכל. מה אתה אוכל? נו, תאכל! מה אתה אוכל? תפוח? אין לי מה לאכול, זה הבעיה. נו, תביא לי אוכל. אני לא אוכל את הגזר. קח. מה זה? מאחוריך. תביא, נו. אל תאכל את התפוחים. בסדר, לא אוכל. אז יאללה, תביא עוד אוכל. תשים את התפוחים שם. אני אשים, אבל תביא אוכל, אני מת. אין, אני גם צריך. איזה קח. חרא. אין לי עוד. אתה רואה? אתה חושב רק על עצמך, עוד פעם. בוא'נה, מה עוד פעם? אמרת שיש לך אוכל, נכון? לא, יש לי רק 5. מה 5? אוכל.
כמה יש לך? עכשיו יש לי חצי. לא היה לי כלום, החיים שלי ירדו לחצי בגלל שזה. בגלל שלא היה לי. הנה קיליסטון, דניאל! הנה הוא! איפה? פה, בוא, במים. בוא תעזור לי. תחבל לו מאחורי. אבל אין פה יש זאבים פה כבר. שתיים, דניאל, יש פה שתיים. דניאל! אני בא, הם מה? יהרגו אותי. יש קור עכביש. אני הרגתי אותו. דניאל, הם הורגים אותי. זהו, הם הורגים. הורגים גם אותי. מתתי. לא מעניין שאני אמת. לא! חזרתי למקום הזה! עם הבית, הבאג הזה. שיט, גם אני מתתי. איפה אתה? במים, איפשהו. אז קיליסטון יורה עליי! אוי, גם אני איפה שבאג? כן. מה זה השטויות האלה? כי לא ישנו במיטה, כי שיניתי את הבית. אוי. היינו צריכים לישון אותה, יאללה, בוא עכשיו. אני הולך להרוג את הקלינסטון. לא. בוא, עזוב אותם עכשיו. איפה אתה? בקיצור, לך ל-233 ו-88 מינוס. אני אקח איתי בשר, איזה חרא, פתאום הגיעו מלא קיליסטון. זה מאחוריך. הם באים, דניאל, בוא נברח, דניאל. הם 5. לאן צריך להגיע? ל-233. הם באים. איפה 233? לא יודע, עכשיו אני הולך. תחפש אותה, מה? יש פה קריפר. בום, פוצץ. זיק, כמה זה זיק? אנחנו צריכים מינוס, לא? בזי זה מינוס 88. אוי, הלכתי יותר מדי, אני שונא שאני הולך יותר מדי. וואי, הם תקפו עכשיו, נכון? פתאום תקפו. כן. חרות. הנה, יאללה, אני מתקרב לבית. הרג אותי. מגיע לך. אני בבית, אוף. בבאג של הבית. מה הבעיה? אני כבר זוכר את הדרך בעל פה מרוב שהרגו אותי. קריפר, אני שונא אותם. הקריפר עוד שנייה מתפוצץ. רגע, אבל זה לא הגיוני, איך הוא נדלק במים? זה לא עושה קצר או משהו, לא יודע. לא, זה לא. זה כמו סופר טייגר. רק פי מיליון חזק. הנה הבית. תגיד איפה הבית. אמרתי לך, לך ל-88, תנסה ללכת למינוס 88 ב-Z. וואי! איפה כל הדברים שלי? איפה שנהרגתי אולי. חרא הוא, אני... מינוס מה? אתה לקחת לי את הדברים? לא. הנה... גם תיקח את שלי. אני מחפש, חכה, אני צולל בתוך המים כמו איזה צוללן. עוד שנייה נגמר לי הבועות. זה לא כל הדברים שלי. היה לי פי מיליון דברים. יש פה מדוזה תקועה. שחרר אותך. לכי פה. נו! זה לא כל הדברים שלי, זה לא הגיוני. הרגו אותי. כן, ראיתי. על מה נראה? הם תוקפים אותי כולם, זה מעצבן. נרצחת על ידי ספיידר. מה הבעיה לברוח מהם? אתה בכיין. לא, כי נפלתי לבור. איכשהו אתה תמיד נופל לבורות. נכון? טוב, דניאל, בוא לישון. די. בוא לישון. איך אני אשן? איך? לא יודע איך תישן. בוא ננסה אם אני יכול לישון לבד. אז דניאל, תצא מהמשחק וכנס. לא רוצה. אתה רוצה? יאללה, נו. שנייה. תצא מהשרת ותיכנס. יאללה, שן. ישנתי, יאללה, בוא בוקר. בוקר? כן. איזה תעלול. הנה זומבי שרוף, אני אקח את האוכל. אני שונא את הזומבים האלה. מכוערים כאלה? לא. יש! קיבלתי עליו 2 בשר. עכשיו צריך למצוא קיליסטונים. עכשיו לא יהיה. כן, הנה המפחיד הזה עם העיניים האסכולות. איזה מפחיד הוא, חרא, אני שונא אותה. הוא כזה מפחיד כזה. איפה אתה עכשיו? לא יודע. הנה עוד תפוח. אני מוריד את כל העצים שמסביב לבית, כי אחרי זה מחריבים את זה לבית גדול. טוב.
אני לא יודע איפה אני. התפוצץ לי הגרזן. זה לא הגיוני, היה לי גרזן מאבן. טוב, לאן הולכים, זיו? איפה אתה? אני תבוא ל-233. תגיע קודם ל-233. של איקס? כן. תגיע לזה, אחרי זה נדבר על זה. זה דרך קלה, רצח. שמעתי זומבי. כן? כמה זומבי? כן? אוי, וואי וואי. קשה, קשה, נכון? יותר מדי קשה. הנה, הגעתי כבר. זה דרך קלה. הגעת הביתה? לא? נראה לי אני אעלה על סוס. אתה לא יכול. איפה אתה עכשיו, נו? דניאל. אני כן על סוס, למה אני לא יכול לנהוג אבל? הוא רק זה נוהג. לא, אם מוקף אתה יכול. כן? כן. אבל אתה צריך חיטה גם? שפרות אני אקח אותה. זה אני חרב. עוד מעט מרחיבים את הבית לי גדול מאוד. זה לא הוא מעניין. עשה לי תרגילים שאני עושה לי. מי הספיידר? לא, מי? פרה. פרה. נו, איך הורגים את הפרה הזאת? אוי, בורחת לי. או, איפה אתה? אוכל. תבוא הביתה, נו. שנייה, תנסה למות אולי. לא, כי אני ישנתי במיטה. לא קשור. בסדר, אני בדרך הביתה, זה לא משנה. איפה? אתה בקו אווירי של 33? הנה עוד זומבי שרוף. אני קרוב הביתה, אל לא. תדאג. יצאתי מערה. אני בניתי אותה. אתה לא, איזה שקרן. יש שם מדרגות כאלה? לא, שקרן. נשבע לך. אז זה לא אני. יש פה מלא קריפרים, זה מערה גדולה, אתה חי בסט ויש פה המון ברזל וזומבים. לא מצליח, עכשיו מצאתי מהרה. הנה פחם. איפה? תביא אותו. אני צריך אבל מקוש או משהו? טוב, תזכור את המספר. תזכור. דניאל, אוי, זה קרוב לבית. המערה הזאת סוכנת. אז אל תיכנס אליה. יש פה המון קריפרים. אז אל תיכנס אליה. אבל לא, הגעתי. הם הורגים אחד את השני, אז זה מביא לי... הגעתי הביתה. טוב, חכה, עכשיו תבוא איתי למערה. יש פה המון ברזל. לא, אני הולך למערה אחרת. יש פה המון ברזל ופחם והכל. הם הורגים אותי. זה זומבי. מה? זיו, לקחת את האבנים? כן. למה? כי אני עובד איתם. אז תביא לי אחד, תביא אחד, יש פה מערה עם פחם. איפה אתה? איפה אתה? אני לא יודע, אני ליד הבית. אני ליד הבית. אז אני בא הביתה. הם יורים בי! מי יורה בך? לא, חסר לי אוכל, דניאל! יש אוכל בבית. אני לא יודע איפה הבית, שנייה. כי אתה מטומטם. אתה לוקח הכל ולא חושב על אחרים. עוד פעם, הנה הבית, בוא. תביא לי אין לי משהו. אוכל, חכה. אז קח תפוח, אכלת אבל אתה אוכל. לא, אני לא אכפת אוכל, אני מת. חכה, אני אכניס הכל לפה. הבאתי כבר מלא תפוחים לפה, אני כל הזמן מביא. הבאתי אבקת שריפה. לי. יופי. תביא זה. וברזל! אני גם הבאתי ברזל רגע. לא אז אכפת תביא לי. לי זה, מקוש. הנה, אבנים הבאתי לך. אני צריך מקוש, אין מקלות פה. קח אבנים וקח מקלות. לקחת? כן. את המקלות לא לקחת. אז קח. תביא את המקלות. נו, קח אותם. גם את האבנים לא לקחתי, מה אתה רוצה? שים פה, לידי, כן. איפה שאני. שים. אוי, הבאתי לך את המקוש שלי. טוב, לא משנה. יופי. אתה לא מבין, זה מערה טובה, חייב ללכת לשם. עכשיו מצאתי מערה. בוא. חכה, אני בא. לא מערה, אני תהיה לא מוכן עם נכנס למערה. חרב. אני לא נכנס למערה, אין לי חרב. חכה לי, בוא. בסדר, בוא אחריי. אין לי אוכל, בוא תהרוג אותי. בסדר, דקה, אני לוקח רק פחם. בואי איתי שנייה, נו. אין לי כוח. איזה חרא.
אבל איפה הפחם? הנה, זה המערה שאני הכנסתי אליה. אז לקחת את הפחם? לא לקחתי שום דבר. בוא, יש פה קליסטון. קליסטון, נו. אין לי פשוט חיים, אין לי, זה, הנה הוא. חכה, תראה אותו. הנה, עכביש גם. הנה הוא, יוריך עצים. אני לא רואה אותו, אבל מה אתה רוצה? מצד ימין. הנה. הם הורגים אותי, אני מת. אל תיגע לי בדברים. הנה, אני גם מת. וואי, 1,000,000 אנשים. נכון, אמרתי לך תהיה מוכן. לא, עוד פעם אני באותו מקום. קטע דביל, לא ישנת. הקטע אתה במקומך, אתה לא מחכה. אייל, בלילה הזה ישנים, לא אכפת לי. יש פה זומבי הקטן, אני אשרוף אותו חי. בלילה הזה ישנים, לא אכפת לי. די, צריך להכין מצית, אוקיי? דניאל, להכין מצית, ואז להדליק כל זומבי שאנחנו רואים. אין, אני מת. זה הקטן הזה הורג אותי, מת. לא אכפת לי, אני... אמרתי לך תהיה מוכן, נכון? אתה לא רצית להיות מוכן, לא? יש לי בשר. איך אני אהיה מוכן? לא רואים כלום. כי אחר הבהירות שלך על המחשב. יאללה, בוא נפסיק. מה? את הפרק. לא, הוא קצר עדיין, חכה, בוא נבדוק. מה? כלום. כן? טוב, עכשיו סיימנו עוד סרטון של פרפסים במיינקראפט פרק 2. יאללה ביי.